בספרים הקדושים כתוב שרבי שמעון בר יוחאי תיקן את מידת ההוד. מה הכוונה, מה התיקון, מה העבודה והתיקון במידת ההוד? אומר רבנו הרי הקדוש, יש פסוק במגילת איכה שכתב ירמיהו הנביא, כתוב שם, כתוב במגילה, במגילת איכה, והיא דווה כל היום. דווה זה היפוך אותיות הוד, זה מרמז על קלקול מידת ההוד. ואומר רבנו הרי הקדוש שעיקר העליות של נשמות ישראל, של העולמות, של הניצוצות ושל הגאולה, זה תלוי בתיקון מידת ההוד. מה זה התיקון של מידת ההוד? למעשה, תיקון מידת ההוד זה טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. לראות, להתבונן, וכשזוכים גם להרגיש את זה, שזה למעשה הכי גבוה, שזוכים להרגיש את החסדים של הקדוש ברוך הוא, זה היה הכוונה, תיקון מידת ההוד. ולעומת זה, הגלות שכתוב בספר ירמיהו, והיא דווה כל היום, זה כשאדם ממורמר על מה שקורה לו בחיים. לכל אחד יש אין ספור סיבות להיות ממורמר. העבודה שלנו זה להפוך את ההתמרמרות שלנו, להפוך את ההתמרמרות, את העצבות, את חוסר שביעות רצון שלנו, מכל מה שקורה לנו, להתבונן שזה חסדים של הקדוש ברוך הוא ולהודות לו, והשלמות זה שזוכים להודות לשם, טוב להודות לשם, ולהגיע למדרגה ולמציאות, לבחינה שאנחנו זוכים לזמר לשמך העליון. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.